ואחרי. שתראי את ההבדלים. לא, כי שתתגעגעי אליה, הבנת? כי הכחול הזה לא יהיה. זה לפני. כחול מזה, זה. ועוד מעט נראה אחרי. אחלה. לפני הצביעה. ונראה אחרי הצביעה. וואו. משהו. משהו. יפה או לא? יפה מאוד, מהמם. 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 מיוחד. ממש. מיוחד. תראי, גם רואים את הדיפרנט, את ההבדל, הכחול הזה. כאילו אמבטיה הייתה קטנה כזה. נתן פה אור. נתן אור. אמרתי לך, בעתיד, במקום לכנס סיפוץ גדול, בעתיד אם תרצי. אפשר לתבע את כל זה לבן מבריק. כל זה לבן, כי זה צבע ממש מזעזע גם. ואז לא צריך לשבור. גם אפשרי. גם אפשרי. לצבוע את זה, לצבוע את זה, לצבוע את הכיור. לצבוע אותך, סתם. אותי לא צריך לצבוע. הצבע הכי יפה. זה הצבע הכי יפה. חבל על הזמן. הכי טוב. אין כמו צבע חום. כמוני, את רואה? גם אני ככה. תשמעי, להרים את האמבטיה זה בלתי אפשרי. זה סיפור. זה חתיכת שיפוץ. אז בואו, הנה, כמו האמבטיה חדשה. ממש. איזה יופי. כמו האמבטיה. הנה, מה איך הפקידה? טובה, טובה? מעולה. באמת? אין עליה. הנה, אני אסלח לה את הסרטון. אמרה עלייך דברים טובים. מקסימה. שלחת לה סרטונים, שלחת לה זה, דיברת איתה יפה, נכון? סבלנית, כן. סבלנית, באמת? מאוד, מאוד, כן. מה אתה אומר? התקשרה לה, אמרה לי, תיזהר להבריז לה, תיזהר להבריז לה. אוי ואבוי, עד שדיברתי איתה, אישה טובה, אישה מקסימה, מהממת. גם היא אמרה עלייך דברים טובים, באמת. כן. תשמעי, זה הולך ביחד. טוב, בקיצור, לא להתקלח עכשיו, לתת לו להתייבש. כי באמת התקלחי, באמת היא לבנה, הכל ידבק עלייך, ואז תגידי לה, אני לבקנית עכשיו, זהו. עד מחר, בסדר. עד מחר, כן, נהיה לזה עד מחר, 24 שעות. טוב, לא, יכולת לקל... טוב, לא, יש כאלה שלהם דוש כזה, לבנה נח פה. מקלחת אחת, נכון? כן. טוב. זהו, כמו חדש. יפה מאוד. צילמתי לפני וצילמתי אחרי. יפה. נכון? כן. מהמם, מהמם. כן. מקסימה. גם אותי צילמת. את הכי יפה. גם לפני ואחרי. את הכי יפה פה, חבל על הזמן. אין מה לעשות. זהו, זה עובדה. עובדה. עובדה עם בן הדיין. זהו, נגמר.